עוד לפני 10 דקות היינו אנו וכל יחידת הסיור אליה אנו מצורפים חוזים בהופעה של להקת פיקוד דרום לבד על דיונה בודדת באמצע המדבר, כשממעל 2 מטוסי מיראז' שאולי באו לחגוג איתנו את השמחה ואולי אף את שמחת הניצחון, ישבנו והיינו מסמכים את ליבנו. עתה, 10 דקות לאחר מכן, לאחר סיומו של השיר האחרון, הודיעו לנו בקשר כי אנו צריכים לחבור אל כוח אחר ולצאת לפעילות הלילה. אנו נעים כרגע על ציר שומם לגמרי, כל האנשים יושבים כשנשקם טעון והם דרוכים, נועצים מבטים במדבר כדי לגלות אויב אפשרי, שקט גמור מסביב. הדרך לתעלה מנוקדת במכתשים של פגזי מרגמות, פצצות תותח ומטוסים. הכביש מכוער לחלוטין, ומי שמתקרבים לתעלה מתחילים לראות טנקי אויב שרופים. משני צידי הדרך עדיין נלחמים השריונרים שלנו, בעיקר כשהם מפגיזים אל הצד השני. שום טנק מצרי לא קיים שלם בצד המזרחי של תעלת סואץ. מי שמתקרבים לתעלה עצמה מתחילים לראות טנקים שרופים, חלקם שלנו, בעיקר של האויב. מתקרבים עוד יותר ומתגלה לפנינו פס זוהר של מים כחולים, צולולים ועמוקים. זוהי תעלת סואץ. אחרי מחפורת עמוקה מסומנים שבילים בעזרת פסי פלסטיק לבנים ובעזרת עמודים, עמודי חשן, עמודים שעליהם מורכבים פנסים ירוקים ואדומים אשר פועלים בעיקר בלילה כדי לכוון את הכוחות ואת הטנקים החוצים כדי שלא יסטו מן הדרך ויעלו הישר על תחילתו של הגשר. הגשר עצמו פרוס מעל התעלה שרוחבה כאן כ-100 מטרים. הוא עשוי מדוברות דוברות המחוברות זו לזו כשהן צפות על פני המים ומשני צדדיו משיקות אל שפת התעלה. הכוחות נכנסו כאן כשהם מופגזים ומופצצים. נמצא איתי אחד מאנשי חיל הים אשר דאג להעברת הכוחות. רגע שקיבלנו רעה להיכנס, רק מטרה אחת, רק להיכנס, עקר להגיע למים. הגענו למים תחת אש כבדה, אבל העיקר שהגענו וביצענו את המשימה שהוטל עלינו. איך ביצעתם את העברה? פשוט גררנו את הדוברות, אז אני לא יכול לומר לך איך גררו אותם, טנקים גררו את זה בכל זאת, עד לכניסה לתעלה. והלאה? והלאה כבר אתה רואה לבד. תאר במילים. הלאה, הדוברות עמדו, ודוברת נצמדה אחת לשנייה, לפי הוראות של המפקדים, והקמנו גשר, והכוחות התחילו לנוע. יהודה, אתה היית סגן מפקד הכוח שהעביר כאן את כוחות השריון שלנו, את הראשונים. אתה יכול אולי לתאר איך היה המעבר איך להתבצע עד עכשיו, כי אתה מתנהל כאן הכל על מי מנוחות. מה היה בהתחלה? בהתחלה עברו כלים רכים, הכל היה בסדר. הייתה הפסקה מסוימת, אחר כך היו לעבור כלים כבדים, טנקים וכו'. התחילה הפגזה, ובשלב מסוים הגשר נפגע. נאלצנו להפסיק את מעבר הכלים. ביצענו תיקון שנמשך כקרוב לשעה, ומאז הכלים רצים עד עכשיו. מה שיטת התחזוקה של הגשר כאן על המים? אני רואה מסביב סירות גומי קטנות ושתי סירות מעט יותר גדולות. למה הן משמשות? הסירות גומי מסיירות על מנת לוודא שאם קורה וכלי נוסע על הגשר, נופלים ממנו אנשים, לחלץ אותם ולהעביר דיווח מיידי. וסירות גדולות יותר, אלה סירות חילוץ וסירות גרר, למנוע סחיפה של חלקים שבורחים מהגשר. באזור הגשר עצמו אתה שקט, הסירות חונות אל גדות התעלה, הגשר עצמו מונח ונראה כאילו כאן כבר מזמן. ברגעים אלה עובר עליו זחלם ולפניו ג'יפ, אחריו על הגדה השנייה המערבית נראים עצי אקליפטוס ועצי דקל בין הדיונות. הצד שלנו שומם לחלוטין. מצד ימין אני רואה כאן מחפור ענק שלנו, טנק חפירה אשר עזר לפלס את הדרך עד לגדת התעלה. מצד ימין, מעבר לאקליפטוסים בגדה המערבית, מתמרים ענני אשן ואבק אדירים, ומפקד בכיר אמר לי כאן שכל האזור ממערב לתעלה עדיין מהווה זירת קרב ענקית, אם כי כוחותינו נמצאים שם כבר עמוק עמוק, ולמעשה השליטה שם בידינו, היוזמה בידינו, ואנחנו מתקדמים עם כוח רב מאוד פנימה. אותו מפקד ימשיך לבקשתי ויתאר את תחילת הצליחה. מה קרה כאן בדיוק? זה היה מרגש ומרתק לבוא למקום שחשבת עליו במשך זמן ארוך מאוד, כיצד תתגבר על בעיות מכשולו, והנה לפתע, ללא כל הכנות מוקדמות,
בהפתעה ובמהירות ניצבת על אותו מקום והפכת אותו לבסיס הצליחה שלך. ואולם כאמור עכשיו כבר הכל שקט ונעים. חיילים שלנו כאן נעמדים על פתחת הגשר ותופסים תמונה של היסטוריה על רקע הדקלים המצריים. כרגע אנחנו עולים מעל תלולית האפר עם הג'יפ שלנו ומתקרבים אל הגשר הנגלה בפרצה באותו מתלול אשר נועד להגן בפני תותחים והפגזות. אנחנו פונים כעת ימינה וניגשים לדוברות הצפות אשר יעבירונו את התעלה. כעת אחרי רכב שני אנחנו עולים על דוברה צפה. לפנינו עומד חייל שמכוון את הנהר כדי שיעלה בדיוק עם הגלגלים על הגשר. יש מעט בעיות כרגע. שני גלגלים קדמיים על הגשר ושניים אחורים, אנחנו נמצאים כרגע על הגשר. מצד ימין על גשר נוסף עובר תותח מתנייע. ממלאים את הגשר עד מלוא יכולת הקיבול שלו ומחכים שמחרנו יעמד רכב נוסף, ואז תנתק הדוברה מגדת התעלה המזרחית, ובעזרת מנועים של המנוע אשר נמצא מתחת לדוברה מוצב על גוף שייט, נחצה את התעלה לצידה המערבי. מאחורינו כרגע נעמד נגמש ישראלי. מימין בתוך המים אני רואה כרגע נד עצום של מים עולה ומתאמר למעלה, כשפגז מצרי נפל בתוך המים על השפה. מצד ימין עולה כמולו הבהק של תותח שלנו, וקרב הארטילרי מתנהל כאן במרחק של 100 מטר מאיתנו, ונד נוסף עולה מתוך המים, נד גבוה, מזכיר מעט את תמונות הלוויתנים. ברגע זה אנחנו ניתקים משפת התעלה, ובעזרת המדחפים של שלושת המנועים אשר נמצאים מתחתנו אנחנו מתקדמים במים הכחולים ירוקים אל עבר הגדה המערבית של התעלה, גדה שמלאה עצי אקליפטוס ותמרים. כרגע נחלש כל המנועים והחלק הקדמי של הדוברה נוגע בשפה המערבית. הגשרון הקטן אשר מגשר בין שפת הדוברה לבין הקרקע מתיישר. הרכב הראשון שלפנינו עובר, אנחנו מתניעים ומתחילים לנסוע קדימה. יחיד! יחיד! תגיד ליחיד שיסע טיפה אחורה! בלחמים! תגיד לו שיסע טיפה אחורה ליחיד! שאל אותו שם מה קורה. שאל אותו מה קורה שם בכל. הדוברה שטה מעט אחורה כיוון שהמרווח, מרווח הגובה שבין שפת התעלה לבין הגשרון גבוה מדי בשביל הרכב שלנו, ועל ידי הנסיעה אחורה אנחנו מנמיכים אותו ומאפשרים לגלגלי רכב לרדת מבלי לפגוע בגופו עצמו. נעל הגשר שממיננו מתחברת כרגע גם הגשרון לקרקע, נמצאים עליו נושא גייסות שלנו ואחריו שני תותחים מתנאיים. סע קדימה, סע קדימה, לאט לאט, רד. סע, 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 סע. קדימה חבר'ה, בהצלחה. ועכשיו יורד את תותח מתנאי שלנו. תיזהר מהמסעית, תיזהר כמה מסעית, קדימה. סע, סע. שתי הדוברות מקציפים כרגע גם מים מהמנועים שביניהם, כאשר המדחפים מכוונים זה אל זה, המים גועשים מעט, נעשים מעט אחורים בגלל החול, אבל ברקע מעט יותר ימינה, מעט יותר שמאלה, המים נקיים מהתעלה כאן, ממש צלולים. עוד יותר ימינה, בפתח שמתחבר את התעלה כאן עם האגם המר, אשר נמצא מעט דרומה, נמצא גשר הדוברות, עליו אני רואה כרגע תותח מתנאי שלנו שאפו חוצה את התעלה במרחק של כ-50 מטר מאיתנו, והג'יפ שלנו ירד כרגע, ניגש אליו. ואחרי התותח המתנאי יורד רכב זחלילי אשר נושא איתו את התחמושת, והוא נמצא צמוד אל התותח במשך כל המלחמה,
כאשר בארגז מאחורה עשרות תרמילים ועשרות פגזים של תותח אשר ירקו לעבר האויב בעוד דקות מספר. כרגע התרוקנו שתי הדוברות והן נעות האחת בקשת רחבה שמאלה, השנייה בקשת רחבה ימינה, מסתובבות והן יחזרו אל הגדה המזרחית של התעלה כדי להעביר שוב ושוב את כוחותינו אל הגדה המערבית. שם קצר, משהו עם רם. שפת התעלה מופגזת כרגע על ידי כוחות מצריים. מצד ימין שלי אני רואה נד מים גדול מתאמר, ומצד ימין, מצד קצת יותר רחוק, מטר אחד בלבד מהדוברה עלה נד מים, כמעט ופגע פגז בדוברה שלנו, ומזל שלא, כיוון שנמצאים אליה כרגע כלי רכב שלנו. כאן בצד השני של התעלה, בתוך בונקר מצרי, ממוקם כרגע תאגד רפואי שלנו, אליו הגיע עם זחלם שהביא פצועים שלנו. יוסי, הוא חוזר מתוך כמה קילומטרים בתוך השטח המצרי, שם הוא נלחם מהנגמה שלו ביחד עם גדוד שריון ישראלי. בדיוק מה קורה איתכם עכשיו שם? טוב, אז כרגע הכוח שלנו מתקדם ולוחם די לחימה מסיבית נגד האויב. מחסלים טנקים והמתקנים שלהם הולכים ומתמוטטים. נקווה שזה ייגמר מהר. מהערכה שלך בתור לוחם, באיזה התנגדות אתם נתקלים? נתקלים בהתנגדות די חזקה, ובסך הכל אנחנו לא הכרנו את המצרים שמתנגדים כל כך חזק וכל כך הרבה זמן. האם ההתנגדות העיקרית היא של כוחות שריון או של כוחות חי"ר שמסביב לכם זה זקים? כרגע בעיקר כוחות שריון וסיוע, כוחות סיוע. שמעון שייך לאחת הסיירות אשר חצו את התעלה בלילות האחרונים והיו בין הכוחות שנלחמו שם. איזה משימות ביצע הכוח שלך, שמעון? אחת המשימות הייתה לרדוף. נרדף אחרי אנשי קומנדו. גילינו אנשי קומנדו שבין השאר היו גם קטקים שטיווחו את כוחותינו בגדה המזרחית. תוך כדי מרדף הטעו אותנו החבר'ה האלה והובילו אותנו ישר לתוך הקו הקדמי שלהם. זאת אומרת, מה שהתברר שבלילה הם לקחו בתור קו קדמי, שבערב לפני כן זה היה עדיין קו שלנו. כשהגענו לקו במרחק של 50 מטר עם 4 נגמשים, הם פתחו עלינו באש תותחים של טנקים וטילים, טילי כתף ושמלים. שני נגמשים נפגעו מיד, כשנגמש אחד חולץ ללא שום פגע, ונגמש שני היו כמה הרוגים.